חלוט מישר. קובי, קובי! קובי, אוהבים אותך, קובי! קובי, אוהבים אותך, קובי! אל תרום. אל תרום. קובי, אוהבים אותך, קובי! קובי, אוהבים אותך, קובי! פיצקי פה, כולם פה! קובי, מלך ישראל! אוי, חי! זה קיים! קובי, מלך ישראל! חי וקיים! מה זה לא יעשיף שתמונה איתו? מה לא יעשיף שתמונה איתו? קובי, מה שלומך, קובי? קובי, מה שלומך? קובי, אפשר משפט? קובי, מה שלומך? לא צריך לדחוף! קובי, אפשר משפט? קובי, אוהבים אותך, קובי. קובי, המלך, אתה קובי, המלך, קובי. אני נשיא גרמני, קובי. קובי, מלך, אתה קובי.